מוכן? אז אחרי 8 שנים של פעילות הפיראטיות סוף סוף הקליטו סינגל והוצאנו אותו השבוע, וביום חמישי הקרוב תהיה לנו הופעת השקה על הגג של בניין כלל במרפסת של מוסללה עם אורח מכובד מאוד, שאנן סטריט. אנחנו באים להשתתף בשורה אחת, בתוך שיר אחד, של ההופעה ביום חמישי בערב, של הקוראים להם הפרטיזנים הפרטיזנים, אבל זה לא זה. יש מישהו שלא התעורר?